מה גורם לבן אדם בן 61 להיכנס לבריכה ב-6 בבוקר ולשחות מרחק מטורף של 25 קילומטרים? התשובה, ניצחון הרוח. אני מקווה שהצלחתי להראות לאנשים שמרגישים שנחרב עולמם ופתאום לא יודע מה קרה וזה, שגם אתה יכול לבוא לעשות משהו שאנשים עושים וואו. יש רגעים בחיים בהם אנשים מחליטים שהם נולדו מחדש. זה מה שקרה ליגאל סלע כשהיה בן 48, הגיל בו קיבל בשורה ששינתה את חייו. הרופא אומר שיש חדשות טובות וחדשות רעות. החדשות הטובות שניתן לטפל בזה. החדשות רעות שזה גידול ש... מסתובב, מתפזר ומרחיב את הפעילות שלה, ויכול להיות קטלני תוך זמן קצר מאוד. היה לו גידול סרטני בתוך הברך, הוא טופל בכימותרפיה ואחרי זה עבר ניתוח גדול מאוד להסרה של הגידול. סלע שהיה חובב ספורט מושבע, היה רץ מרתונים ורוכב על אופניים ממטולה ועד אלעד. כל זה נלקח ממנו ברגע אחד, אבל זה לא משהו ששבר אותו. אני בא מזל, אני חי. אני שרדתי את העניין הזה. ואני נורא חשוב, ואני יודע, אנשים לפעמים עוברים מחלות ומכות וזה, ורציתי להביא את האופטימיות הזאת, להגיד לי מסג' לשמע, קח מה שיש לך ותתמקד בזה. ולכן אמרתי שאני יודע לשחות, אז יאללה, אני הולך לשחות מרחק שלא כל אדם נורמלי יכול לשחות. לאט לאט הוא חזר לעצמו, ו-13 שנים אחרי הוא החליט לחגוג בר מצווה בצורה יוצאת דופן. לשחות ברצף כ-1,000 בריכות. לשם כך הוא עבד עם מאמנת צמודה שליוותה אותו לאורך כל הדרך. כל פעם מעמיסים עוד טיפה, עוד טיפה, מתמודדים כל פעם עם עוד מעמסה, עוד עצימות, וככה אנחנו מתקדמים. כמה כוח יש לו, תגיד לי? זה לא יאומן, נכון? אני עכשיו מנסה להתאמן למרתון, ואני אפילו לא מתקרב, הוא עשה כל כך הרבה, אני איש מדהים, אין לי מה להגיד. ממש התייחסנו למחלה הזאת כאל מחלה רגילה, שעוברת, וברוך השם, עברה. סלע בחר לשחות בבריכת הקאנטרי בכפר סבא והפך את המשחה לאירוע התרמה עבור המחלקה האונקולוגית בבית החולים מחילוב. פרופסור קובי ביקלס שניתח את סלע בא לראות מקרוב את האיש אותו הצליח להבריא. למשמעות האדירה שיש לגוף ונפש על תהליך ריפוי ועל שיקום, ויגאל עוד פעם דוגמה חיה לזה. גבירותיי ורבותיי, מחיאות כפיים ליגאל שהגיע ל-950 בריכות. עוד 50 פריחות לפניו. אני חושב שאלה, ה-50 האחרונות הן הקלות, כי הוא מרגיש גם את הווייב מסביב ואת כל זה. אני אבל כנראה הייתי ב-956 נשבר. עשרות אנשים הגיעו בכדי לדחוף וללוות את סלע תוך כדי השחייה. אחד מהם הוא חברו דייב שרמה, שגריר אוסטרליה בישראל. He's helped me a lot in my time here as ambassador. So if I could do a small thing by swimming alongside him, making his swim a little easier, I was happy to do it. סלע שניזון מהאנרגיות סביבו, חתר וחתר, וככל שהזמן עבר, כך גם מפלס ההתרגשות עלה. כמה את גאה בו? מלא. אני מאוד גאה ואני מאוד שמחה, ואני מאוד מתרגשת. הייתי מאוד נרגש, מאוד נרגש. למעשה, השתיים-שלוש פריחות האחרונות, אני ידעתי שזה עוד שתיים-שלוש פריחות. זה כל אנשים מסביב, ולשמוע אנשים צועקים ותומכים ומודדים, אבל זה עוד כאילו ערך מוסף. עדיף שאני לא אמשיך לדבר על זה, כי יהיה לך פתיחה פה, לא... הייתי מאוד מאוד נרגש. אחרי קצת יותר מ-11 שעות, קובי סלע עשה את זה. 1,000 בריכות, 25 קילומטרים, ובעיקר המון השראה למי שעבר משבר בריאותי בחייו ככלל, ולחובבי הספורט בפרט. זהו, רציתי לחגוג, יש לי חיים טובים. לכן כל כך רציתי לשרוד את הסרטן. אתה ראית פה, הילדים שלי פה, הנכדים, וצחו חלק וזה. מי צריך יותר מזה? ועשיתי את זה גם בשבילם, גם בשבילם.